טוב, אז העורבים החליטו להרוס לי דגל ישראל. שני עורבים, חצופים, אולי עורב ועורבה, והחליטו להרוס לי את כל הדגל בשביל לעשות להם כן לפי דעתי. חצופים. יואו, איזה אגרסיביות. קראו לי את כל הדגל. זה דגל ישראל. נכון שיש לנו קרע במדינה, אבל למה אתם קוראים לי את הדגל שלי? יואו, איזה אגרסיבי. יואו. זה הדגל שלי. הוא גנב לי. הוא קרא לי אותו לגזרים. האמת, בדיוק כמו שהמדינה שלנו כרגע קרואה לגזרים.